רבי נפתלי הייתה בעיר מינירוב חנות של אריגים ובגדים, שממנה התפרנס. בתחילת התקרבותו השיח ליבו לפני רבנו. מדרך עבודתו, איך שהוא הולך בכל יום לחנותו וצריך לשב שם כל היום. כדרכו הייתה לספר לפני רבנו את כל העובר עליו. ענה לו רבנו בלשון תמיהה, יום שלב יישב בחנות, והבין רבי נפתלי שאין זה רצון רבנו. והתחיל לשב בחנות זמן מועט יותר, כפי שהיה רגיל עד אז. בשאר היום עסק בעבודת השם יתברך, וסיפר לרבנו בהנהגתו החדשה. אחר כך, באיזה זמן, אמר לו רבנו מדי יום ישב בחנות, והוא פסק גם מהנהגה זו, ולא היה הולך בכל יום לחנותו. רק בעת היריד ויום השוק היה עומד בחנות. וסיפר גם זאת לרבנו. לאחר זמן מה, אמר לו רבנו, וכי בכל עת שיש יריד צריך ממך להיות בחנות, נפסיק רבי נפתלי גם מהנהגה זו, ולא היה הולך לחנותו, בכל פעם שהיה יריד וכיוצא בזה. כך הוציאו רבנו לגמרי בתכלית מעסקי העולם הזה, וישב כל ימיו רק על התורה והעבודה. ואז קיבלה זוגתו ולקחה על עצמה איתו לפרנסה, והיא שהייתה עומדת בחנות ועוסקת במסחר. בפרק הבא, למה רץ רבנו בעולם העליון?